היי אנשים, מה שלומכם? אבי גיל, הרבה זמן לא התראינו. הגיע לנו משלוח מגניב ממש ממש של הרבה דברים, אבל גם של אנדרסונים, וממש בא לי שתראו אותם. איזה כיף. פיפיות. יאללה. פיפיות ומדהימות אחת אחת. בואו נתחיל עם הטריק הכי מלוכלך בספר. ככה יהיה לי טוב. כן, שחורה עם גולד הארדוור. אי אפשר להישאר אדיש לדברים האלה. כן, match head, matching headstock. בוא תראה כן. תוציא אותו. לא בא לי שיהיה טביעות אצבעות. אבל היא מדהימה, באמת, גם נשמעת מיליון דולר. עברתי על הסטאפ שלה אתמול עם ה-two bolt, הסיסטם הזה של אנדרסון, שרק זה לבד עושה הבדל מטורף בין זה לבין גיטרות אחרות. זאת הסטראט שלנו. וואו! פיפייה. בוא נשים אותה פה. מה הבא בתור? נקסט. נקסט. אתם מוכנים לזה? וואו! סיפון גרין, HSS, מהממת, קרמל מייפל, נק, הכל. גם צבע פשוט מטריף. מטריף. איזה דבר. כן. כלי מהמם. נשמעת פיצוצים, אין דברים כאלה. כל פרט. כן. נעשה לכם כזה... שתראו הכל. לא, בסוף נחזור אליהם עוד פעם. What's in the box? טוב, זה ממש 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 מהמם. זה Lake Placid Blue, מט. לא מבריקה. שקודם כל כיף לגעת בזה. צבע שהוא לא מבריק, הוא פשוט מדהים בתחושה, בפיל שלו. לא, בטורף, אני מאוהב. כן. מדהימה. HSS, מדהימה, יש לה פיצול לברידג', יש לה מצב של נק וברידג' ביחד במידל, איזושהי התחכמות מגניבה כזאת שעושה את ההבדל. והסטרט הזהובה עשתה לנו חשק. אז הלכנו גם על טלי באותו קונספט. כן, matching headstock, gold hardware, כלי, פיצוצים. מדהימה. קשה לי להיפרד מהם. כל פעם שמישהו קונח את אני כאילו מתקף קנאה. לא, זה דבר מאמן. אז כן, אז יש לנו פה סטרט וטלי שהם שתיהן באותו הקונספט. מי שיקנה אותם כסט, אני מבטיח לו הנחה. אם אתם מספיק מופרעים, אני מספיק מופרע. אנחנו מספיק מופרעים. אנחנו מספיק מופרעים, ללא ספק. איזה דבר. כן. כן, אז that's it for now. אין מזה הרבה, מייצרים 900 כלים בשנה. זה הכל. אנחנו מחכים הרבה זמן עד שהמשלוחים יגיעו, אבל הם בסוף מגיעים, וכשהם מגיעים זה ממש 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 כל כך שווה את זה. כי זה כלים פשוט מדהימים, בכל קנה מידה. זה הזיה. זה הזיה, כן. יאללה, אז נתראה חבר'ה. שבוע טוב.